מה נמצא בחיים שלכם ואתם עלולים להתרגל אליו? יש לכם זוגיות מהממת, תומכת, טובה? האם בבוקר כשאתם מתעוררים לצד בן או בת הזוג שלכם, אתם מתפעמים ושמחים או שאתם קמים בהתרגלות והדבר נראה לכם מובן מאליו? דירה שעיצבתם, טיפחתם, ארגנתם, ופתאום הופכת להיות משהו שנמצא שם ברקע ואתם לא יודעים להעריך. בעל החיים שלכם, העציצים שאתם מטפחים, מקום העבודה שלכם, החברים שלכם. כל כך הרבה דברים מצויים בחיים שלנו, ואנחנו יכולים להתרגל אליהם והם יהפכו לחלק מן הנוף שאנחנו לא שמים אליו לב ולא מוכירים. הנטייה האנושית היא לקחת דברים כמובן אליו, כלומר משהו שנמצא לכם בחיים באופן קבוע, הופך להיות חלק משגרת חייכם, הופך להיות חלק מהנוף, ובכך בעצם אתם מתרגלים אליו, וכשמתרגלים, מפסיקים להעריך. וכשמפסיקים להעריך, והדברים הופכים להיות מובנים מאליהם, ישנה נטייה לא לטפח אותם, להזניח אותם. הטיפ שלי אליכם, מה נמצא בחיים שלכם? מה אתם מוכירים, מעריכים, שמחים עליו, מחמם לכם את הלב? על מה אתם מודים? וכשאתם מזהים את הדברים האלה, תטפחו אותם, אל תתרגלו אליהם. כל בוקר כשאתם קמים, קחו לעצמכם רגע, תודו על כל היש, תעשו סקירה, מה יש לי? על מה אני מודה, על מה אני מודה, מה משמח אותי? ותדעו שכשאתם לא מתרגלים, כשאתם מוכירים את כל מה שנמצא בחיים שלכם, אתם בעצם נותנים לזה עוד מקום. וכשאתם נותנים לזה עוד מקום, זה מתרחב עוד ועוד. תטפחו, תוקירו, תודו, תתפעמו, ואל תתרגלו. תחשבו על זה. להתראות.